שאלה, אז מה? בת אל, יפה שלי, אני הבאתי לך ככה מתנה שהיא בעצם בשבילי, אני חושבת שתתרגשי לראות, שימי לב. מה? זה היה את זה מחיים שלי בבית. לא, לא. זה שלך, את לא מזהה את היד, את הכישרון, את הדופק. מאיפה יש לך את זה, אלימור? תראי, יש לי קשרים, יש לי קשרים. אני ואימא שלך ממש התחברנו, התחברנו מאוד. ואם את יכולה רק לקראת הסוף ככה, אולי... תראי, זה יצירת מופת. מדובר באמת ביד שאני לא ראיתי דבר. אם היית ממשיכה בזה, אז לגמרי הכיוון זה פיקאסו. אם את יכולה קצת אולי לחתום, תביא לי אש. אני אקח את זה בסדר? בסדר גמור. לא, זה מתנה היה, אבל... תודה רבה, אלימור. בת אל, את יכולה לחתום. תחתמי לי על היד, אז טוב. רוצים להציץ לפרק הבא? סטיבן, שנייה לפני שאנחנו עושים את זה, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני חושבת שלא אמרתי את זה אף פעם, אבל אתה בן אדם מדהים. אני?